מאז שאני זוכר את עצמי, אני בים. לא יכול לחיות יום בלעדיו. מלמעלה, הים נראה עצום, בלתי מנוצח. אבל כמו כל דבר בחיים, רק כשאתה צולל פנימה, אתה מגלה עד כמה הים שברירי. מתחת למים, בשקט הממכר הזה, חיים בהרמוניה אלפי מינים של צמחים ובעלי חיים. חלק מהם נעלמו, ואני כמעט לא רואה אותם. הים כל כך נדיב, ואנחנו לא מפסיקים לקחת. אוצרות הים, שתמיד נדמה היה שלא ייגמרו לעולם, הולכים ומתמעטים. רק לפני כמה שנים, יכולנו לראות ממש כאן, בין הסלעים, לוקוסים, צבי ים, להקות של אינטיאסים חוצים את קרני השמש. הים נראה אז עשיר וצבעוני. אני הרגשתי בו בבית. אולי קצת יותר מדי. הייתי יוצא לדוג בחכות, רשתות, עובד דייג, בלי חשבון. והיום, תראו אותו. נראה כמו הצל של עצמו. את להקות הדגים המקומיים החליפו דגים פולשים, נחילי מדוזות, שקיות פלסטיק. אם נמשיך להרוס את הים בקצב הזה, לא יישאר להם ולנו ים. אנחנו רק צריכים להניח לו להתחדש. הוא כבר ידע לשקם את עצמו. אז נכון, מדברים על הקמה של שמורות טבע ימיות. רק שיש מי שמציע להמשיך לדוג בשמורות האלה. תקשיבו, זה לא עובד ככה. אם ידוגו בשמורות, אפילו קצת, תתחיל תגובת שרשרת שתהרוס את כל השמורה. תראו את הלוקוסים שכמעט נעלמו מכאן לגמרי. הם אוכלים את הערסים, שהם דג פולש שמחסל את האצות. הבית של כל היצורים בים. אם ימשיכו לצוד לוקוסים, ייעלמו האצות והמערכת תקרוס. מעבר לזה שדייג, זה לא בדיוק עסק סטרילי. תמיד נשארות בשטח רשתות או קרסים שהופכים למלכודת מוות לצבים ודגים. אם כבר שמורה, שתהיה כמו ששמורה צריכה להיות. מרחבים שהחיות גדלות ומתרבות מבלי שיצודו אותם. רק ככה נוכל ליהנות מהיופי והנדיבות של הים. נפתח כאן ספורט ימי, תיירות אקולוגית. כולנו נהנה מהטבע המטורף שקיים כאן. אפילו הדייגים ייהנו מהדגים שיזלגו מחוץ לשטחי השמורה. אז בואו נשמור על הים. אבל באמת, מה, לא מגיע לו?